אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. אם את שותקת עכשיו, סופך שהקדוש ברוך הוא שותק לך. אם תחרישי את ותשתקי מללמד סנגוריה על אומתך, תשתקי לעתיד לבוא. ואין לך פתחון פה למה שאת יכולה לעשות טוב בימייך ולא עשית. אז המדרש אומר, אם את שותקת עכשיו, את דגש על עכשיו, סופך שהקדוש ברוך הוא שותק לך. ואם תחרישי את ותשתקי מללמד סנגוריה על אומתך, שזה חובתך, תשתקי ותשתקי לעתיד לבוא, ואין לך פתחון פה למה שאת יכולה לעשות טוב בימייך, ולא עשית. זאת אומרת, אדם שלא מנצל את הזמן ואת הייעוד שלו בחייו, תהיה לו סתימותה לחיי העולם הבא, לא יוכל להגיד שום דבר על מה שיכול לעשות טוב בימיו ולא עשה. זה המדרש. יש ואדם משתמט ומתחמק מלהוציא לפועל ייעוד ידוע שיעדו לו מן השמיים להגשימו ולבצעו ברגע זה דווקא ובמקום זה דווקא ובנסיבות אלו דווקא. שלוש פעמים דווקא. באין האדם נעצר אפילו לרגע קט לעיין ולראות מה היום הוא ההפסד והנזק לכל מהלך חייו בעתיד בגלל התחמקות זדונית או שגגית זו. אז בין אם הוא מתחמק בזדון, בין אם הוא מתחמק בשגגה, בכל אופן, הוא לא יודע מה הנזק וההפסד לכל מהלך חייו בעתיד. מן השמיים רוצים לזכותו ולרוממו, ומצפים לראותו ניגש לתפקידו בזריזות ובאמונה. באדם הנאחז בחבלי העצלות והתרדמה, מאבד ומפסיד במו ידיו את הזכות הגדולה הזאת, וגורם לעצמו עיבוד ושיתוק לעולמים. הוא אינו נענה לקריאתו של כביכול, פתח לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לך פתח כפתחו של אולם, לך ולצאצאיך. אלא הוא משתק את עצמו לעד מצו, כשמכריזים אליו מן השמיים, צא למשימתך ועשה. אזי איומה ונוראה היא התוצאה, כי כשהוא רוצה וצועק ומבקש אחר כך, לא נענין לו, וכביכול הקדוש ברוך הוא שותק לו. אתה לא רוצה לקום בנץ? טוב, אתה תצעק לי במשך היום, גם אני שותק. למה? עיקר התפילה הוא בנץ. וכתוב שחוט של חסד משוך עליו כל היום. זאת אומרת, אם אתה לא קם בנץ, אז אתה מוותר על החוט של חסד כל היום. וכתוב שמי שקם בנץ, אז מובטח לו עולם הבא. אז אתה גם עולם הבא לא רוצה. אתה רוצה לישון. בסדר. אז אחר כך שתצעק. אז הקדוש ברוך הוא שותק. זהו שאמר מרדכי לאסתר. אם החרש תחרישי בעת הזאת, הדגיש לה דחיפותה, ודחיקותה של המשימה שהיא צריכה למלא דווקא בעת הזאת, העת הרצויה והמיועדת
מששת ימי בראשית. ודווקא צריכה משימה זו להתבצע על ידה. ואם חלילה תתחמק ולא תקשיב להזעקת המשימה המתחננת להתגשם דווקא על ידה, הרי אסתר תגרום חלילה אבדון ודיראון לכל בית אביה בזה ובבא. היא גם הייתה צריכה הרי לתקן את מה שעשה שאול סבא, שהוא הניח את אגג שממנו יצא המן. אז התפקיד שלה לתקן, לכן אמר לה, ואת ובית אביך תובדו. מה קשור לבית אביה? אלא בגלל שהיא צריכה לעשות את התיקון על מה שהוא הניח את עמלק, את אגג, היא צריכה להשמיד את עמלק, את המן. אז לכן הוא אומר עוד פעם, מרדכי אומר לאסתר, אם החרש תחרישי בעת הזאת, הדגיש לה את הדחיפות והדחיקות של המשימה שהיא צריכה מלא דווקא בעת הזאת. זו עת הרצויה ומיועד עם ששת ימי בראשית. והיא דווקא צריכה משימה זאת להתבצע על ידה. ואם חלילה תתחמק ולא תקשיב להזעקת המשימה המתחננת להתגשם דווקא על ידה, הרי היא אסתר תגרום חלילה אבדון ודיראון לכל בית אביה בעולם הזה ובעולם הבא. השתמטות מקיום המשימה המיועדת היא מרידה כביכול נגד רצונו יתברך שמו. שכיוון שאת סדר הזמנים והמאורעות לפי התהליך והמחשבה הנעלמה שלו, ושכל ייעוד צריך להיבצע על ידי יחיד זה ולא אחר, רמז למרדכי כי אם לא תמלא תפקידה, מן ההכרח שיתרחש ויפתח מקום חדש שממנו תצמח תשועת ישראל. אז יהיה מישהו שבמקומה יתפוס את המקום, אבל את תפסידי ותשותקי לעולם הבא, תטושטשי ותמחי חלילה לתמיון ללא כל תיקון והעלאה. לכן מהרי אסתר לעשות דבר מלכו של עולם, שיעד לך את תפקידך ומשימתך מקדם. לכן מהרי אסתר לעשות דבר מלכו של עולם, שיעד לך את תפקידך ומשימתך מקדם. והשולחן ערוך אומר לכל יהודי ויהודי, שעיקר התפילה זה בנץ, וצריך להתפלל בנץ. אלא אם כן יש לו אונס פעם בה, אבל צריך לקום בנץ ולהתפלל לשם, לקבל פני שכינה. עשרה ראשונים, אדם יושב את המדרש. מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה. הקדוש ברוך הוא מחכה, מי יגיע, מי יגיע בזמן. אז זה בקטנה יום יום, שאדם מוותר בעצם על הבטחות אלוקיות, חוט של חסד משוך עליו כל היום. עולם הבא, והוא ישן. אז מה אפשר להגיד על זה? בקיצור, צריך לחפש דתיים. אם היה מזמין אותך תלמיד חכם בשעה מסוימת, או עשיר מסוים בשעה מסוימת בבוקר, היית קם? אם היו מסדרים לך עבודה בזבל, תמורת 15,000 שקל, וצריך לקום בשתיים בלילה, אתה מופיע. מריח את הכל טוב, יוצא לעבודה בשמחה. נו, ולקום לפני הבורא יתברך ולשמח את הבורא, רק לשמח אותו על הבוקר ששברת את הכבלים של השינה, נתת נוקאוט לשר השינה, לסמך מהם, זרקת את השמיכה וקמת.
ישר אצת ורצת להגיע לבית התפילה. איזה שמחה בשמיים. אבל אנשים אין להם אחריות על החיים. לכן, מתי שאני אקום זה בסדר. עוד לא עבר זמן קריאת שמע. יפה. כאילו כל הלילה הוא קרא את ההגדה. מכל מקום רבוי סי, זה דוגמה בקטנה מה שנקרא. אבל יש משימות בחיים שלפעמים מזדמן לאדם לעשות דבר מה, בעת מסוימת, בנסיבות מסוימות, ודווקא הוא, ואדם חש ודוחה בתירוצים קלושים, ולך תדע מה הופסיד לו ולכל חייו. אז אני אספר לכם סיפור קצר. התנהגות של בן אדם לפעמים, איך הקדוש ברוך הוא משלם מעשה בגוי, קושי, יושב ברחוב בארצות הברית עם כוס, מנגן בגיטרה ויושב על המדרכה. אנשים עוברים על פניו ומשליחים מטבעות. הייתה אישה אחת שעוברת מדי בוקר ונותנת לו כמה מטבעות. והנה הוא מסתכל בתוך הכוס, הוא רואה שבפנים יש טבעת. הוא לא יודע את ערכה של האבן, והוא לא שואל. הוא שם אותה על היד. וככה מספר ימים היא על היד שלו. והטבעת שווה 20,000 דולר. אחרי מספר ימים, האישה מסתובבת ברחוב, שואלת כל אחד אם ראה טבעת. היא ניגשת גם אליו, שואלת אותו, האם ראית טבעת? אז הוא אומר לה, אולי זאת את מתכוונת? היא אמרה לו, כן. נתן לה את הטבעת. האישה כל כך התפעלה ממנו, פתחה לו אתר. צילמה אותו ברחוב, סיפרה את הסיפור שלו. תוך 4 ימים תרמו לו אנשים 150,000 דולר. זה עוד ממשיך, אבל תוך 4 ימים. נכון? הנה, אתה רק על פטנטים חושב. רק פטנטים. כן. אתה יכול לפתוח. אתה יכול לפתוח גם הוועד הארצי לתרומות. יהיה לך יותר. יהיה לך מיליונים, מיליונים, מיליונים דולרים. משהו דריה. כן, כן. מזגוי. כן, צירו של דבר. כמה תרמו לו והתפעלו מהמעשה שלו? מה, כן. אבל הוא לא הבין מה זה השבר. מה? אולי במקרה שזה שווה כבר הרבה כסף. נכון. אם הוא היה מבין, אז לא היו נותנים לו 150,000 דולר. מי שמבין יותר מדי מפסיד. מי שחושב שיפתח אתר כזה וירוויח. בקיצור, אדם שעושה את המעשה הנכון, בזמן הנכון, אין דבר כזה שהוא לא יקבל מהקדוש ברוך הוא את מה שצריך. גם אם נראה בהתחלה שלא מקבלים, אין דבר כזה שלא מקבלים. אין דבר כזה. גם בעולם הזה וגם לעולם הבא. לכן, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. אבל מה איתך? ואת ובית אביך, תובדו, איזה מילים קשות. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. כל מה שהגעת עד הלום זה רק בשביל הקטע הזה. אז כל בן אדם לא יודע אם כל משך חייו לא היה בשביל איזה נקודה אחת בהם, שבה הוא מתעלה ומעלה את כל זרעו אחריו, או חלילה מתמוטט וממוטט. כל הבאים אחריו.
עשיו פספס את הבכורה, לא ולזרעו עד עולם. יעקב קנה את הבכורה, הרוויח לו ולכל זרעו אחריו. ברגע אחד, במעשה אחד, כל החיים יכולים להשתנות לך. כמעט קרה למשה רבנו, לא קורה? מה? כמעט קרה למשה רבנו. שמה? שלא הסכים לקבל את השליחות. יהיה! אז רבויסאי, תשימו לב, יש הזדמנויות בחיים. ואם אתה לא תופס אותם, מישהו אחר יזכה בהם. ואחר כך לא תוכל להשיב את זה יותר. אז אוצו רוצו, לישון מוקדם, לקום מוקדם, חוד של חסד, בחיי העולם הבא, אמן.